אני אדבר רבע שעה, אחר כך אני אנסה לפתות את דנה. ככה, עמנואל, היא זהיר אותי מראש, זהיר אותנו מראש, שהוא ידבר ככה חופשי, ואני בהתלבטות מסוימת החלטתי, בסדר, גם אני אדבר חופשי, שזה יהיה מעין ג'ס סשן, ג'סיאני שכזה. כן, אבל עם כל הסיכונים שיש בכך, אבל אני אתחיל בזה שככה, קצת כמו שגם ערן אמר, אני חושב שלעמנואל יש תפקיד מאוד מיוחד ומרכזי בתוך הפסיכואנליזה הישראלית, בין היתר בגלל היכולת להכיל ולפרוס את המנעד הכל כך רחב של התבוננויות פסיכואנליטיות שונות. וככה אני קולט אותך, עמנואל, כאילו לקרוא תגר על הדוגמטיות, כן? תמיד להיות ערני לדוגמטיות. ומצד שני, לעשות את כל זה לא על חשבון העומק. ואני חושב שזה חלק מהסכנה, שכשאנחנו מנסים לפרוס מנעד רחב כזה של התבוננויות ופרספקטיבות, הסכנה לאבד את העומק. עכשיו, אני מוכרח לומר שככה, עבודת הדוקטורט שלי, שעמנואל היה אחד מקוראיה, ניסתה גם היא ליצור איזה נקודת מבט כזאת על ההתפתחות של החשיבה הפסיכואנליטית, של ההיסטוריה של הרעיונות הפסיכואנליטיים. והניסיון שלי לפגוש את הדבר הזה היה לנסות ולחשוב האם אפשר לגייס כלים פסיכואנליטיים כדי לבחון את התפתחות הרעיונות הפסיכואנליטיים. או במילים אחרות, לנסות ולראות האם יש היגיון בהתפתחות הזאת. אבל צריך להגיד מראש, יש איזה סנטימנט שמעורב בעניין הזה, ולא רק סנטימנט, אלא אני חושב שכולנו, גם עמנואל, גם ערן, אנחנו כולנו מדברים על הפוליטיקה של הרעיונות, לא כמילה גסה. אני חושב שהשאלה מתי רעיון מסוים מנחיח את עצמו, מתי רעיון מסוים מקבל משקל, איזה תג משמעות מוצמד לו, זה אחד הדברים שמרתקים אותי. ולכן אני חושב שדי ויותר ברבע שעה כדי לדון באופן שבו הפסיכואנליזה מתפתחת, בקשר בין הפסיכואנליזה והקהילות המדעיות, בדיאלקטיקה של סובייקט-אובייקט, ואם אני לא אספיק, אז לא. בכל אופן, הסנטימנט שמאחורי הדבר הזה, אני מוכרח לומר, הוא שכתלמיד, כמתמחה, כל פעם שהתוודעתי למודל או לקריאה, אני מוכרח לומר ש... תמיד ראיתי בזה איזו אמת, וזה נורא מבלבל, כן? כי אחד הדברים שבאותה רוח אני רוצה למנוע, יש לי איזה סנטימנט לא להיות אקלקטי, בין היתר מכיוון שאני מאמין שאקלקטיות איכשהו לא מצליחה לחמוק מהמלכודת של השטחיות, וגם אי אפשר להציע אינטגרציה אמיתית בין מודלים, נגיד, מכיוון שאתם יודעים כולכם, יש סתירות מהותיות בין המודלים, זה לא מסתדר. כן? והיו כל מיני ניסיונות בהיסטוריה של הרעיונות הפסיכואנליטיים, כמו אלה של פרד פיין, למשל, לנסות ולגאול את המודלים באופן כזה שנגיד דרך קריאה של מודלים השונים כמציעים מוטיבציות שונות, מערכי מוטיבציה שונות, שונים ופרופילים שונים של מוטיבציות, למשל, המוטיבציה של הדחף, המוטיבציה של יחסי אובייקט, המוטיבציה של סלף, המוטיבציה של אגו סייקולוג'י, זה הדברים שפרד פיין התעסק בהם, כאילו לנסות וליצור איזה נקודת מבט שמצליחה לא לעשות אינטגרציה ולא להיות אקלקטית וכולי. אבל באמת, באותה רוח, מצאתי את עצמי, מנסה לשאול את השאלה, מדוע בעצם הפסיכואנליזה מנחיכה את עצמה כתיאוריה כל כך מרובת מודלים וגם כל כך מרובת מחלוקות? ואתם יודעים, הביקורת שגם עמנואל ביטא אותה בדברים שלו, שלפעמים המחלוקות האלה יוצרות מין הר ספליטינג כזה של מושגים, או איזה, כמו שג'ויס מקדוגל קרא לזה, פרוורטיזציה של הידע על ידי זה שהיא אמרה כל
כל קאט כזאת מאמינה שהיא מחזיקה את האמת כולה. זאת אומרת, אלה בוודאי תקלות שקשורות לאופן שבו נוצרים מין קונפליקטים לשם קונפליקטים. אבל כל זה כמובן גם קשור לדינמיקה הקבוצתית של קהילות מדעיות, שכל אחת מהן מחזיקה בידע מסוים, וכתוצאה מכך נוצרון כל מיני דפוסי שיח שהם בסך הכל מאוד נוקשים, ומטפל שיושב בחדר הטיפולים שלו, ירצה או לא ירצה, אני חושב מושפע מהגרביטציה הזאת של השיח, נושא שככה מצאתי את עצמי מתעניין בו. הניסיון שלי ככה להתמודד עם הדבר הזה, ובמובן הזה להדהד את התפיסה שגם אימנואל מבטא אותה בהרצאה שלו, רוצה להתבונן בכל התופעה הזאת של ריבוי המודלים, דרך הניסיון להבין מהו בעצם הסובייקט האנליטי. וכאן אני משתמש במונח סובייקט אנליטי בשפתו של אוגדן, שככה הזכרת אותו בכל מיני הקשרים. וההבנה הזאת שהמודלים השונים מתארים פרופילים שונים של הסובייקט האנליטי, יכולה לעזור לנו גם להסתכל על כל הנושא של תופעת העברה והעברה הנגדית, באמת כתופעה כוללת, ככה שהסקירה ההיסטורית שאירן נתן קודם יכולה מאוד לעזור לראות את ההתפתחות שלה. אני רוצה לקרוא לכם ציטטה קטנה מתוך המאמר של אוגדן, כדי לנסות ובדקות ספורות לסרטט את הביוגרפיה הווירטואלית של הסובייקט האנליטי, ואולי מתוך זה למשוך איזו מחשבה קלינית. כותב אוגדן, In the first moments of the opening scene of Hamlet, a sound is heard coming from the darkness outside the palace walls. The guards demand, who's there? Like an opening dystonic chord of a piece of music. The question, who's there, reverberates in an unresolved way throughout the play. The same question could be said to be the opening theme that continues unresolved through the history of psychoanalysis, beginning with Freud and Breuer's observations in the studies on hysteria. במובן הזה אפשר להגיד שהביוגרפיה של הסובייקט האנליטי מתחילה בזה ש פרויד מסלק את האובייקט משדה הראייה של הסובייקט. מה זה אומר? זה קורה גם במישור הקליני, וזה קורה גם במישור התיאורטי. במישור הקליני, פרויד מושיב את עצמו מאחורי גבו של המטופל, ונעלם בעצם משדה הראייה שלו, וזה הופך להיות אובייקט נוכח, נפקד, כמו שאוגדן יתאר את זה. אבל גם במישור המטה-פסיכולוגי, הניסיון של פרויד במובן מסוים, כשמסתכלים עליו ככה בדיעבד, אפשר להגיד שהוא מאמץ הרואי, כמעט קרטזיאני, להבין את הסובייקט האנליטי מבפנים בלבד. כמובן שכשמסתכלים מבפנים בלבד רואים את האובייקט, אבל האובייקט של פרויד הוא אובייקט של הדחף, כן? כאילו במובן הזה הדחף עובר גם איזה סוג של האנשה. הדחף מחפש אובייקט, לא הסובייקט מחפש אובייקט. אבל כשאני מספר את הסיפור הזה, אני מספר את הסיפור של המטה-פסיכולוגיה, של הפסיכואנליזה. וכאן אפשר לאמץ את ההבחנה הזאת שהציע ג'ורג' קליין, של לראות את הקורפוס של הידע הפסיכואנליטי כמחולק למטה-פסיכולוגיה וכמחולק לתיאוריה קלינית. ואני חושב שמתקיים מתח דיאלקטי מתמיד בין המטה-פסיכולוגיה והתיאוריה הקלינית. גם פרויד ידע, למרות שהוא אמר לא פעם, שהמטה-פסיכולוגיה משתנה כשמתגלות עדויות קליניות, אני תמיד אומר את זה ככה במין הנמקה קצת דמגוגית, שנדמה לי שהמוות היה תופעה קיימת לפני 1920, כשהפסיכואנליזה גילתה אותו, ומעבר לעיקרון העונג. אז זאת אומרת, המתח בין המטה-פסיכולוגיה והתיאוריה הקלינית, הוא צריך להיות מוסבר על ידי משהו אחר.
הוא בוודאי מושפע מהרבה דברים שקורים מסביב, בשדה שבתוכו מתנהל הדיון שלנו, אבל מעניין לגזור אותו מתוך הדיאלקטיקה של יחסי סובייקט-אובייקט. כמו שיודע כל מי שהיה בתהליך פסיכואנליטי, הרעיון שהמטפל מסלק את עצמו משדה הראייה של המטופל על מנת לתת לו את החופש לגלות את עצמו, החוויה המיידית, נדמה לי, כמעט אוניברסלית של המטופל שפעם ראשונה עובר מהקורסה לספה, היא הכל חוץ מחופש לגלות את עצמו. והדבר שאתה עסוק בו בפאניקה מסוימת, זה לבדוק לאן נעלם המטפל, האם הוא עוד נושם, מה זה הקולות המשונים שהוא עושה, האם הוא כבר התחיל למלא דוחות מע"מ, האם הוא עוד בכלל עסוק בי, הבהלה היא מאוד גדולה. וכשעמנואל אמר קודם משהו כמו היה פרויד עצמו, היה רחוק מאוד מלהיות פרויד. אין הוא במובן הזה של הסופר אגו המקצועי שהוא מייצג. אני חשבתי כן, כמו שגם ערן אמר, כל אנליטיקאי הוא סוכן כפול. זה אינרנטי שיש פער בין הסופר אגו וההתנהלות שלנו בפועל, אבל לא הייתי בשל כך פותר את הצורך בסופר אגו. זאת אומרת, אני מוכרח להודות שאני אישית, המרד שלי באבא שלי היה לדרוש ממנו להיות אבא ולא פחות. כן? אז יש לי איזה סנטימנט, לא לוותר על איזה עיקרון מארגן או איזה ניסיון להבין, בוא נגיד, משהו שלא ימנע מאיתנו את המלכודת של אוקיי, אז הכל הולך. אלא לנסות להבין איך אפשר לעבוד עם הדברים האלה. זה שאני אומר את זה, אני אשמח לספר לכם את הפתרון שהגעתי אליו, אבל בטח לא יספיק לי הזמן לשם כך, אז אוקיי. בכל אופן. בכל אופן. אני חושב שהמחשבה הזאת על השאלה האם אנחנו צריכים לעבוד לפי עיקרון מסוים ומדוקדק, או לחילופין, להגמיש את עצמנו, היא בעצמה מחשבה שכפופה לכוחות שיח שלא כולם מודעים. למשל, אני חושב שבשיח המקצועי שלנו פחות ופחות יש נוכחות למונחים של סופר אגו ואפילו אגו שאת מקומם תפס למשל הסלף. האם זה מקרי שסופר אגו ואגו גם נעלמים מהשיח הציבורי? שהמחויבות לאמת, כן, נעשית טנטטיבית לחלוטין. אבל יש מן הסתם קשרי גומלין מרתקים בין התהליכים הלא מודעים שקורים בקבוצה הגדולה של השיח שלנו, לבין הרעיונות שמקבלים משקל ומאבדים משקל. אבל עכשיו אני חוזר למשאלה הזאת, להגיד, אז בעצם למה מתפתחים כל המודלים האלה? ולמה יש מתח בין קהילות? אפשר להגיד, ככה זה, אנשים זה אנשים. למה יש ויכוחים כאלה בינינו? מתי הם נעשים עקרים? מתי הם נעשים פוריים? אני חושב שהניסיון להסביר את זה באמצעות הדיאלקטיקה, סובייקט-אובייקט, יש לה איזו יכולת לתת איזו פרספקטיבה שהיא גם תיאורטית, ואולי גם יש לה השלכות קליניות. אני מרשה לעצמי שוב לחזור רגע למאמרו של אוגדן מ-1992, שיש לו בו הגדרה כל כך הנדי לדיאלקטיקה שאני אקריא אותה. הוא אומר, דיאלקטיק is a process in which opposing elements each create, preserve, and negate the other. Each stands in a dynamic, ever-changing relationship to the other. Dialectical movement tends towards integrations that are never achieved. Each potential integration creates a new form of opposition, characterized by its own distinct form of dialectical tension. ואוגדן מצטט את מרקוזה, dialectical thought is a process in which subject and object are so joined, the truth can be determined only within the subject-object totality. כשאני מסתכל על הדבר הזה כך, אני אומר, אוקיי, יכול להיות שהמקור לכל המתחים הוא מהותי, הוא לא תקלה, שסובייקט
איננו יכול אלא לדעת את עצמו באמצעות אובייקט, ובאותה נשימה חייב לשלול את האובייקט כדי לדעת את עצמו מבפנים בלבד. אם אני אקח את ההגדרה של הסובייקט האנליטי שלא ניתנה מעולם על ידי פרויד, אלא אפשר לקרוא אותה בדיעבד, נניח אם אנחנו אומרים, הסובייקט האנליטי הוא זה שמיניותו מכוננת את זהותו הלא מודעת. אני אומר, מעצם העניין של סובייקט יש אלמנט לא מודע, כבר מחייבת אותו להיזקק לאובייקט על מנת לדעת מי הוא. אם אני רוצה לדעת מי אני, אין לי ברירה אלא לשאול אתכם אובייקט-אובייקט, אם אני מנגן את זה בשפתו של ויניקוט, אובייקט-אובייקט, מי אני. וכל מה שאתם תעשו, כל מה שאתם תעשו, יהיה סוג של תשובה. אבל ברגע שתתקבל התשובה הזאת, אני צריך לשלול אותה במוקדם ובמאוחר, באמצעים יצירתיים ביותר, מכיוון שהסובייקט איננו סובל שום הגדרה מבחוץ, וזה יוצר מין תנועת מטוטלת כזאת, הלוך ושוב בין סובייקט ואובייקט. זה פחות או יותר הרעיון שהנייר של שיחות סבל 30 שנה אחרי במאמר שניסיתי לפרסם שם, ושהתפרסם שם, ושנקרא המכשפה והילד. המכשפה, מכיוון שפרויד קרא לה מטה-פסיכולוגיה בעצם מכשפה, מטה-פסיכולוגיה נדרשת להסביר איך בדיוק אני מצליח להסתדר עם המתח של הדחף ולאלף אותו, אמר, נו, דמוס מן וידא די הקסה רופן, צטט, כן, צריך לקרוא לה מכשפה, היא תסביר את העניין הזה. אני, כיוון שיוצא לי לא פעם לדבר לפני קהלים שהם לא פסיכואנליטיקאים, אני לימדתי את עצמי להסביר את ההיסטוריה של הפסיכואנליזה ב-30 שניות. אז אני אנסה לעשות את זה גם כאן, בסדר? זה מחייב מין סוג של משחק כזה, כמו נוכלי הרחוב האלה, שלוקחים שלוש כוסות, אתם יודעים, מין שלוש כוסות כאלה, ושמים מין כדור כזה מתחת לאחד מהם, ועושים טיק, טק, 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 איפה הכדור? כן? עכשיו פשוט שימו במקום הכדור את האובייקט, בסדר? טיק, טק, טק, איפה האובייקט? טיק, טק, טק, איפה האובייקט? הוא נעלם. יושב מחוץ לשדה הראייה, הוא הופך נוכח נפקד, והדבר הזה של נוכח נפקד הוא כמובן מאוד דרמטי. אבל מאותו רגע, לא רק בקליניקה, אני חושב, אלא גם במטה-פסיכולוגיה, גם בהמשגה, גם בתהליך ההיסטורי של הרעיונות, מתחיל תהליך שאפשר לקרוא לו בפרפרזה, שיבתו של האובייקט האבוד. הסובייקט האנליטי, אתם יודעים, כמוהו כמרקו שמחפש את אמו, יוצא לדרך בחיפושיו אחר האובייקט שאבד. אז עכשיו אנחנו עושים טיק טק טק, פסיכולוגיית האגו האמריקאית מציבה אותו כאילו מנגד, כבסיס לתהליך של separation, individuation, ובמקביל, טיק טק טק, המודל יחסי האובייקט הקלייני מוצא אותו מבפנים, כן? טיק טק טק, דור, ויניקוט וקוט, האובייקט מופיע, שימו לב, באף אחד לא מן הכוסות, הוא נמצא במרחב ביניים, לא בפנים ולא בחוץ, וגם בפנים וגם בחוץ, אבל התנועה הדיאלקטית מוחקת את מרחב הביניים הזה, ככה אני מרשה לעצמי לטעון אצל קורות, כשהיא הופכת, יוצרת ישות חדשה, שגם אותה אפשר להגדיר כלא בפנים ולא בחוץ, וגם בפנים וגם בחוץ, זה הסלף אובג'קט. אבל המתח הדיאלקטי, שכל הזמן, הסובייקט הזה הוא כלוא בלא נחת בתיאוריה. הוא לא יכול לחיות עם האובייקט, הוא לא יכול לחיות בלי האובייקט, הוא צריך כל פעם למצוא פתרון חדש. טיק טק טק, עכשיו האובייקט מופיע שוב בנפרד, הפעם הוא סובייקט בפני עצמו, ואנחנו מדברים על הגישה ההתייחסותית. כשקראתי את הכותרת של המאמר של אופרה, שתינתן בהמשך, חשבתי אולי יש טיק טק טק חדש. טיק טק טק, שהוא האחדותיות של האובייקט, מול טיק טק טק העצמיים המרובים. זאת אומרת, במקום אחד הוא מתפרק לעצמיים מרובים, במקום אחד הוא יוצר אחדותיות. אבל כל זה, אני לחלוטין מסכים ככה עם האמירה של ערן, שאני גם לא חושב שאנחנו עושים איזו נדידה ממודרניזם אפל לפוסט-מודרניזם נאור, או לפוסט-פוסט-פוסט-מודרניזם, או מה שזה לא יהיה. אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב האם יש משמעות קלינית להתפתחות הזאת. האם זה יכול להיות מתורגם באיזשהו למשמעות קלינית? כאן אני נאלץ, לא בסדר, אוקיי? אני אגיד עוד משפט על הדבר הזה. הניסיון שאני מנסה להתמודד איתו הוא באמת לחשוב האם התנועה הזאת
יכולה להיות מתורגמת במונחים של the way the patient uses a therapist, האופן שבו המטופל משתמש במטפל. עכשיו, כשאני אומר משתמש, אני כמובן משתמש בביטוי של ויניקוט, אבל אני מרשה לעצמי לגאול אותו ממשהו שמרגיש לי תקלה מסוימת של המשגה, דהיינו ששימוש באובייקט יכול לעשות רק כשהוא נתפס כנפרד. אני חושב שצריך לעשות הבחנה בין מה נתפס ומה השימוש. לדעתי ויניקוט היה הראשון שהיה צריך להגיד שגם כשהאובייקט הוא bundle of projection, התינוק או הסובייקט עושה בו שימוש מסיבי ביותר. שימושים יכולים להיות מגוונים לאין שיעור. זה מהטיק טק. שימושים. שימושים יכולים להיות מגוונים לאין שיעור. והאמת היא שאפילו סקירה מהירה של דימויי המטפל בהיסטוריה של הרעיונות מראה כמה מעניין לחשוב על הדימויים האלה כמבטאים שימושים. למשל, המטפל כאזמל מנתחים או כמנתח, המטפל כארכיאולוג, המטפל כאוקזילרי אגו, המטפל כשד, המטפל כמיכל, המטפל כמראה, המטפל כאם טובה דייה, המטפל כסובייקט בפני עצמו. כל אחד מן הדברים האלה יכול להיות שימוש שהמטופל עושה במטפל. עכשיו השאלה היא, האם יש דרך להקשיב להעברה או לקומוניקציה הלא מודעת בצורה שיכולה לכוון את המטפל, להבין באיזה אופן המטופל משתמש פה ברגע נתון. אני רוצה רק להגיד על זה משפט. צריך להבחין בין באיזה אופן המטופל רוצה להשתמש במטפל, לבין באיזה אופן הוא באמת משתמש בו. ואני חושב שהבאמת משתמש בו מחייב שוב הקשבה לקומוניקציה הלא מודעת. ובמובן הזה אני חושב שהקומוניקציה הלא מודעת והקשבה לקומוניקציה הלא מודעת, אני שוב מתייחס, מה קרה? דקה? אני חצי שעה שאת מדבר מול הכלב הזה. אני חשבתי... בגלל זה חשבתי שבזה דנה אומרת שיש לי עוד חצי שעה. בסדר, אני אנסה לסיים. אני חושב שהצורה שבה הקומוניקציה, אני חושב שהמחויבות שלנו, במסגרת התפקיד שלנו כאנליטיקאי, להקשיב לקומוניקציה הלא מודעת, בעיניי זה כמעט ההצדקה הבלעדית לקיומו של המדיום הזה שנקרא טיפול. עם כל ההבחנה שצריך לעשות בין לחקור את הלא מודע ולעזור למטופל, שאני מאוד הסכמתי איתה. אבל אני חושב שזה כמעט ההצדקה היחידה שאני מוצא, שאנשים ישלמו כסף עבור המפגש איתנו, כי למצוא אנשים נחמדים, טובים וחמי לב, עדיף לא בקרב האוכלוסייה של המטפלים. אבל בכל אופן, כדי לחזור על הדבר הזה, אני חושב שיש משהו מרתק במחשבה הזאת, שההעברה, קודם כל, היא הדרך של הלא מודע, או של הסובייקט, נקרא לזה ככה, לשאול מי אני ומי אתה. הלא מודע לא שואל שאלות, זה אחד ההבנות המרתקות של פרויד. הלא מודע מכיל תשובות שיכולות להיות סותרות. מי ששואל שאלות זה האני. ולכן כשהסובייקט שואל את האובייקט, אובייקט, מי אני? אובייקט, מי אתה? הוא שואל את זה בצורה שהלא מודע שואל את זה. הוא אומר לאובייקט, מטופל אומר למטפל שלו, אתה אבא שלי. במקרה טוב, האגו ישאל, האומנם אתה? במקרה פחות טוב, אני ינסה להוכיח, אתה באמת כמו אבא שלי, כי אתה כועס עליי, כי אתה כועס עליי כמו, כי עובדה שנעדרת מהפגישה, וכן הלאה וכן הלאה. ההצעה להקשיב לקומוניקציות מסוימות, לתכנים מסוימים, כאילו הם מכילים מין אינפורמציה שאיננה רק עיוות, אלא סוג של מיקום שהאובייקט צריך להימצא בו, המטפל, ביחס למטופל, לדעתי פותחת פתח מסוים לחשוב על הדבר הזה, ואני אסיים בוינייטה קצרצרה, שבאמת פסקה אחת, בסדר? היא לא תארך יותר מפסקה אחת, שאולי היא יכולה להמחיש את את הדבר הזה, אני לטובת הדקה מקצר אותה ואומר, זאת פציינטית שהתחילה להתלבט אם היא
רוצה באמת לממש את האירוסין ארוכי השנים שלה עם החבר שלה, שהוא מישהו שהיא חושבת שהוא ממש האיש המתאים לה, עד שהיא פגשה איזה בחור ששיבש עליה את דעתה, וככה היא אומרת למטפלת שלה. אני החלטתי לפני חודשיים לעשות שיפוץ בדירה, היא אומרת, ואני התלבטתי נורא לגבי איזה אדריכה לבחור. ואחרי לבדים גדולים החלטתי על אורנה, חברת הילדות שלי. לקחתי אותה כי חשבתי שהיא מכירה אותי הכי טוב ותדע בדיוק מה אני רוצה. אבל עכשיו לא נוח לי איתה, כי יש לי ביקורת עליה ולא נעים לי להגיד לה. היא הביאה לשלושה סוגי עריכים ואמרה לי, תבחרי, מה את הכי אוהבת? אבל אני הרי שכרתי אותה כדי שתגיד לי מה הכי יפה. אם הייתי סומכת על הטעם שלי, הייתי עושה את זה בעצמי. הייתה שם בלטה קצת אפרפרה כזאת, זה נראה לי סולידי כזה, אבל מה, אני כל חיי אחיה בבית אפור? הייתה שם בלטה כזאת בגוון חום צהבהב, שזה נתן מראה חם, אבל פחדתי שזה נמאס מהר. והייתה בלטת שיש לבנה, בהירה, מבריקה, זה נראה הכי אלגנטי, כמו מה שהיה לנו בבית ילדותי, כמו שאימא אוהבת, אבל פחדתי שזה מנקר עיניים. אבל בכל זאת, היה בזה משהו. אז שמה שכרתי אותה, אם לא כדי שתגיד לי מה היא חושבת? אין לי מזל עם אדריכלים. לפני 10 שנים, כשקניתי את הבית, הייתה לי ארכיטקטית זרוקה כזאת. הלכנו לחפש קורסאות, היא בחרה לי קורסה עם ריפוד צבעוני, רעשני שכזה. ואני כמו אידיוטית, אומרת לה, את בטוחה? את בטוחה? את יודעת, זה לא אני. אז היא אומרת, דווקא בגלל זה. צאי מהקופסה שלך. תתחברי למשהו שתמיד רצית ולא העסת. בקיצור, אני כמו אידיוטית הסכמתי. אמא שלי ראתה את זה, כמעט התפלצה. עכשיו, אני חיה עם הקורסה הצבעונית הזאת כבר 10 שנים. המטפלת אומרת, וכך ויתרת על מה שאת רצית מפני רצונו של אחר. המטופלת כמעט מזנקת מהספה, ובהסבת ראש לעבר המטופלת, לא, את לא מבינה, את לא מבינה. הקורסה הזאת באמת הפכה להיות הראית הכי אהוב עליי בבית. הרעיון של להקשיב לסיפור הזה הזמנה למטפלת להגיב מתוך אומץ להקשיב, לא, היא לא צריכה להגיד לה אם לחיות עם הבחור ההוא זה, איזה קורסה לבחור, אבל מתוך אומץ להקשיב למה היא שמעה שהמטופלת רוצה שהיא תהיה לה, אני חושב שזה הפואנטה שלי, תודה רבה.